שלום רב לכם הבאים בשערי בית ספרנו. הגעתם לבית ספרנו מתוך כוונה לבחור בית ספר תיכון. אני יודע שהמעבר מחטיבת הביניים לבית הספר התיכון אינו מעבר פשוט. 5 העקרונות המהווים מגדלור חינוכי של בית ספרנו ואליהם אנו שואפים ואותם אנו רוצים להשלים במהלך 3 השנים בהם התלמידים נמצאים במסגרת מוסדנו. עיקרון ראשון, חינוך לערכים, לסובלנות ולדמוקרטיה. חינוך לאהבת האדם, חינוך לכבוד הדדי בין בני האדם, חינוך לסובלנות של איש כלפי רעהו. אנו מיישמים רעיונות אלה באמצעות פעולות העשרה ותרבות רבות הניתנות במהלך שנת הלימודים בבית הספר. העיקרון השני, שאיפה מתמדת למצוינות בכל התחומים. אני יודע, וצוות המורים מבין, שכל תלמיד ותלמידה חייבים למצות את כל הכוחות הגלומים בהם, ולהגיע למרב ההישגים האפשריים, אשר יאפשרו להם המשך לימודים נאות, ואשר ימצאו את היכולות הגלומות בתוך כל אחד ואחת. העיקרון השלישי, דגש על חינוך הומניסטי, מדעי וטכנולוגי. אלה 3 העמודים המרכיבים, או ליתר דיוק, עליהם נשען החינוך המודרני. העיקרון הרביעי, עיקרון התקשורת הפתוחה בין מורים, תלמידים, מנהל בית הספר והורים. אוזן קשבת, הבנה הדדית, הבנה לצרכים, הינה חלק בלתי נפרד מהתרבות הארגונית של בית ספרנו. העיקרון החמישי, הכנה ללימודים גבוהים. אני יודע שבית ספר התיכון הינו רק שלב בתהליך החינוכי הארוך המתוכנן לכל אחד מהבוגרים שלנו. אני שמח מאוד לראות אתכם כאן, ואני בטוח שלאחר התרשמותכם מבית ספרנו, מהמגוון הנרחב הגדול והיפה של מגמות, של חדרי לימוד, לאחר התרשמות מההשקעה המרובה בחינוך ובאמצעים הלימודיים אותם אנחנו מעניקים לתלמידינו, תבחרו בבית ספרנו כבית הספר שבו הילדים שלכם ימשיכו את לימודיהם. אני מודה לכם, ערב טוב לכם.